אתם יודעים מה זה להיות לבד? שאתה מדבר עם אנשים והם לא מגיבים? כולם מתרחקים ממך, מביטים עליך בפרצוף מוזר. אתם יודעים מה זה לקום כל בוקר ולרצות להישאר במיטה? אז בואו אספר לכם על דור. הוא היה ילד משונה כזה, ולא היו לו הרבה חברים. משם זה בערך התחיל. ילדים התגרו בו, קראו לו בשמות גנאי. אף אחד מהכיתה לא ניגש אליו, כי פחדו להסתבך גם. כולם אמרו שזה הגיע לו. איך אני יודע את כל זה? כי אני מי שהתחיל את זה. האם אני מתחרט על מעשיי? כמובן. האם זה רלוונטי? לא בטוח. חלק יחשבו שזה לא כזה ביג דיל, כי היינו ילדים. אני עד היום חושב שאני אדם נורא. לא ידעתי שהוא יסבול עד כדי כך. לא הבנתי את ההשלכות. האשמה אוכלת אותי מבפנים. אני לא יודע איפה הוא, מה הוא עושה, ואם זה רודף אותו? כמו שזה רודף אותי. אני רק יודע דבר אחד, שעובר עיר ומעולם לא הסתכלתי לו בעיניים. מעולם לא התנצלתי. סליחה.